אנחנו במשבר עמוק. משבר בריאותי, משבר כלכלי. אנחנו בתחילתו ולא בסופו. והמבוכה והקושי והפחד גדולים. זה המצב שאתה רוצה לראות מנהיגות שמוציאה אותך מן המשבר הזה. אני רוצה לומר מספר מילים על מנהיגות. מה זו מנהיגות? מנהיגות אתה רוצה לראות ביישוב דעת ולא קלות דעת. אתה רוצה לראות בניקיון דעת ולא שיקולים זרים. אתה רוצה לראות שהיא לוקחת ברצינות את תפקידה, שהיא מתייחסת לשיקול הענייני ולא לשיקולים פוליטיים. אתה רוצה לראות שהיא עובדת בשבילך. בניגוד אתה רוצה לראות גם דוגמה מוסרית, אנשים שאתה יכול להאמין להם, שאתה יודע שמילתם מילה, שהבטחתם הבטחה. מה יש לנו מכל אלה? נורא לומר, כלום. יש לנו מנהיגות שמשלבת שחצנות עם יחצנות. אני עשיתי כל מנהיגי העולם מטלפנים אליי, כולם מתלהבים, שחצנות, יוהרה, מיוחצנת החוצה, אני גדול. וכאשר הדברים מתהפכים, נעלמים, אינם. אנחנו רואים מנהיגות שלא אומרת אמת, שהשקר הפך להיות כלי משחק כמו כל אחר, שההבטחות לא מקיימים, וכולם יודעים שההבטחה לא תקוים, וזה בסדר. כאילו פוליטיקה זה שדה בור שמותר לשקר, לא צריך לקיים הבטחות, ואני אומר ההפך. בפוליטיקה אתה עוסק בענייניהם של אחרים, בבריאותם, בביטחונם, בחספם. אתה צריך להיות יותר ישר ויותר הגון, ויותר מכבד את מילותיך. אין לנו מכל זה כלום. אתה מסתכל על החבורה הזאת שהיא הממשלה שלנו, על דרך התנהגותה ותפקודה. אתה רואה את ראש הממשלה הזה? מישהו פה יכול להגיד שהוא מאמין? שיש לו אמון בהם? שהוא בטוח שהם שוקלים שיקולים ענייניים? למשל, כשהם משווים את הסכנה ב-5,000 איש שמפגינים לעומת 1 מיליון או 2 מיליון שמתפללים? הרי ברור לכולם שהקושי הוא אמיתי. המשבר הוא לא תוצאה של הממשלה עצמה, זה משבר עולמי. אבל הטיפול בו, הצורה הרשלנית, המחירים הנוראים שמשלמים, והכניעה המתמדת ללחצים פוליטיים, כשהשיקול העליון הוא איך מקיימים את הממשלה, איך לא מפסידים את הרוב, את הבייס, המילה החדשה שפרצה למחוזות חיינו. כי בראש המערכת הזאת עומד אדם שנגדו הוגשו 3 כתבי אישום חמורים על שוחד, על הפרת אמונים. באותו יום הוא היה צריך, אם לא לפי החוק, לפי ההגינות, להגיד, אני אגן על שמי, אני יורד מן הכיסא הזה. הוא לא עשה כך. לא רק שהוא לא עשה כך, ולא נתן דוגמה לכל אזרח שעומד לדין, איך צריך לנהוג, אלא התחיל אז מסע להרס שלטון החוק במדינה. הטענות תפו לי תיקים, לא שמענו את הטענות האלה כשאהוד אולמרט עמד לדין, כשיצחק רבין כמעט עמד לדין, כשאריה דרעי עמד לדין, כשאיסלון עמד לדין, כשקצב עמד לדין, עליו תופעים תיקים. ומיד כל מי שעושה את זה הופך להיות שמאלני, רחמנא ליצלן, איזה צחוק הגורל. ואוני אלשיך, אני מכיר את אוני אלשיך, מהרבה שנות עבודה בשבק, מבחירי אנשים ומטובי אנשים של שירות הביטחון הכללי. אתם יודעים כולכם, חובש כיפה היה מתנחל. ברגע שהוא לא עצר את החקירות, הוא הפך להיות שמאלני, קיצוני, רודף. בזה לא נגמר מצד הדתיים. פרקליט המדינה, שי ניצן, בוגר ישיבת נתיב מאיר, אדם דתי, גם הוא הפך להיות מטרה ללעג, לכעס, להשמצות, גם הוא שמאל קיצוני. ואז בא היועץ המשפטי לממשלה, שנתניהו עצמו מינה אותו למזכיר הממשלה. הוא היה מזכיר הממשלה ואחר כך מינה אותו ליועץ משפטי לממשלה. אני מכיר את אביך מנדלבליט הרבה שנים, הכרתי את אביו, חבר מרכז חירות, ברוך מנדלבליט. חובש כיפה אביך מנדלבליט. גם הוא, מכיוון שהוא דתי, גם עליו יצאה התקפה, וגם הוא הפך להיות מושא להתקפות ולהכפשה. והשופטים שבירושלים ידונו בתיק, ושמענו מהנאשם עצמו, שמעתי שהם שמאלנים שיוכיחו שהם לא כאלה. אגב, בראש הרכב, השופט רבקה פלדמן,
פרידמן, אני אגלה לנתניהו, גם היא מבית דתי, אישה דתייה. מה יש לו נגד דתיים? לא, אין לו כלום. הוא רק במסע להימלט מציפורני הדין, ובדרך הורס את כל מה שאפשר להרוס. מכיוון שמערכת המשפט של המדינה הזאת, שאני מאוד גאה בה, כל השנים, בנינו אותה, כולם ביחד, עשרות שנים כמערכת באמת נקייה וטובה, המערכת הזאת התייחסה אליו כאל כל האדם. ובדקה אותו ככל אדם, והגיע למסקנה, כנראה בקושי לא קטן, לא קל לעשות את זה, כן, אתה צריך לעמוד לדין. והתגובה, התקפה על המערכת שלו, ושכל הקבוצה שהוא ריכז סביבו, אלה שנותרו שם. אז באים ניסיונות למנוע את הבירור של האשמה הזאת. צריך לומר, עד שלא הורשע הוא חף מפשע, ואולי לא יורשע. אבל את האשמה צריך לברר. ועל שלוש פעמים נגרנו לבחירות כדי להשיג חסינות. שהכנסת תיתן לו חסינות ולא יבררו אם היו לקח שוחד או לא לקח שוחד. אבל הוא נכשל שלוש פעמים. נכשל במינוי יועץ משפטי כביכול שהיה אמור לא להגיש כתב אישום, מפכ"ל שאמור לו לחקור, פרקליט מדינה שאמור לו לאפשר את זה. ועכשיו השופטים גם כן יהיו וכבר הפכו להיות מועד מושא להתקפות כאלה. המשבר של הקורונה הוא חמור מאוד. המשבר הבריאותי, המשבר הכלכלי, החשש, הפחד, לא פחות חמור, אם לא יותר חמור. המשבר של ההתקפה וההרס השיטתי והמכוון של האמון הציבורי במערכות אכיפת החוק. מה יעשה אדם מחר בבוקר כשיבוא אליו השוטר ויגיד לו עברת עבירה, או הפרקליט ויגיש אותו בשום נגדו, ויש כאלה אלפים כל שנה. יגיד לו כמו ראש הממשלה, אתה שמאלני, משמחה. מי אתם בכלל? הרוב יחליט, הרוב יחליט מי השם או מי זכאי בכנסת, במשלם, לא בתי המשפט. יש פה ערעור חמור של המפעל הענק והיפה שבנינו כאן, שמדינה שהיא מדינה צודקת גם עם טעויות וגם עם שגיאות, אבל צודקת, שמתייחסת בשוויון לכולם. רוצים שלטון בלי מצרים. פרקליטות עושה דברנו, יועץ משפטי עושה דברנו, מבקר המדינה ראיתם, מה עשו ממבקר המדינה? פקידים, מי צריך את הפקידים? איך הוא אומר, אני החלטתי בניגוד לעצתם ואני צדקתי, הוא לא צריך אותם, הוא יודע לבד. תנו לי למשול. בלי מיצרים, דמוקרטיה זה לא. אבל גם למשול הם לא יודעים. והגענו עד הלום. לכן המאבק להחלפת הממשלה הזאת הוא מאבק חשוב. מדובר בעתיד של כולנו, וגם בהווה של המשבר הזה. ואני מקווה שכולנו, שאכפת לנו, שהמדינה הזאת שלנו, של כולנו, נמשיך להיאבק בדרכים דמוקרטיות, עד שהשלטון הרע הזה יחלוף מן הארץ.